היי, מה שלומכם? החדש. האמת שאנחנו כבר מתקרבים לסוף השנה של 2015, ואני יכול לומר שזו הייתה שנה מאוד מעשירה ברמה של הספרים שקראתי, והייתי בטוח שדי פתרתי הכל עם הספר כוחו של הרגע הזה, שגם הצגתי בערוץ, שבעצם מדבר על התעוררות ועל החופש הפנימי, השקט הפנימי של לחיות ברגע. לתחושה הזאת קראתי העושר הפנימי, אבל חבר הטוב שלי שראה את הסיקור המליץ לי שוב בפעם ה100 לקרוא את הספר סוד העושר הפנימי של ניסים ממון, ובהחלט היה לי עוד מה ללמוד. הספר לוקח את חוכמת המזרח וחוכמת המערב ומשלב אותם למה שנקרא טרילותרפיה. זו בעצם דרך להבין את עצמנו. ניסים חושף בפנינו שאנחנו מחולקים לשלוש מרכיבים שונים: הראש, הרגש והאמצע. פרויד קרא להם הסופר אגו, האיד והאגו. וניסים מתייחס לזה בספר, אבל בואו נשים את זה בצד רגע כדי לא לאבד את מהות הספר ואת הטרילותרפיה. ממש כמו בספר כוחו של הרגע הזה, ניסים מזכיר לנו שאנחנו זה לא המחשבות שלנו, אנחנו זה לא הראש. מצד שני הוא גם מוסיף שאנחנו זה לא הרגשות שלנו, אנחנו זה לא הרגש. הראש והרגש הם הילדים הפנימיים שלנו שצריכים שההורה יתעורר. ההורה זה האמצע, האמצע הוא אנחנו. זו ההתעוררות. ניסים עוזר לנו למצוא את האמצע בעזרת שאלות כמו: מי הוא המארח של המחשבות שלי? ואיך מכבים את הרדיו הגדול הזה בראש? האמצע פשוט רגיל להיות משרת, לענות ולהיות מובל אחרי הפחדים של הראש והחשקים של הרגש. עכשיו, אין שום בעיה עם הפחדים של הראש או החשקים של הרגש, אבל שם לא נמצא האושר. לא ניתן לספק את כל תשוקות הרגש, ומאוד קשה להרגיע את הראש ולשחרר אותו מפחדים שיוצרים מרדף אחר עוצמה. בעצם שני הילדים האלה צריכים הורה שינחה אותם, והאמצע הוא הקבלה של הקיים. הוא ההורה המוביל, המאזן. בספר יש המון סיפורים אישיים של אנשים בהם ניסים טיפל. כל הסיפורים מדברים על הקרב בין הראש לרגש כשהאמצע רדום. דרך הסיפורים אפשר ללמוד המון על הצפה לא ברורה של הרגש, אכילה מוגזמת, קושי לקום בבוקר, שופינג מוגזם, התמכרויות, אפילו פגיעה בגוף בעתים ממש חמורים. הם אות הזרה. הצורה של הרגש למרוד בראש, הצורה של הרגש להגיד אתה קולה אותי, אתה לא נותן לי להתבטא, משהו פה לא בסדר. וכמובן אם הראש לא משחרר והאמצע נשאר אדום, הרגש עשויה לוותר על המרד, וכך נוצר בעצם ייאוש ודיכאון. במפגש הטרילותרפי אתה יושב כל פעם על כיסא אחר. לראש יש כיסא מצד ימין, לרגש כיסא מצד שמאל, ולאמצע יש כיסא באמצע. צריך לענות מהר ובלי לחשוב כדי שהאמת הפנימית תצא החוצה. בעצם כל מרכיב מקבל תשומת לב כזאת גדולה שיוצרת גישור, ובדרך כלל מה שקורה מתגלה ראש קשה שלא משחרר את הרגש לעשות כל מה שעולה על רוחה, והוא משתמש בטכניקות של הקטנה, בלבול, האשמה וההפחדה, ואז עוד האשמה על כך שהיא מקשיבה להפחדות שלו, על כך שהיא חרדתית. מה שמאוד מעניין זה האמצע, שפתאום מגלה שהוא לא הראש ולא הרגש. לא מזמן דיברתי על הספר מתנות ההשלמות, או מושלמים כמו שאנחנו. מה שברנה בראון מציגה זה בעצם ריכוך ועידון של הראש. קבלת הפגיעות, קבלת העובדה שאנחנו לא מושלמים, אבל ראויים לאהבה. מושלמים עם אי השלמות שלנו. כל זה בא בעצם לשחרר את הרגש, לתת לראש להניח לה טיפה. הפגיעות נותנת המון אוויר לרגש ומשפרת את האיזון בין הראש לרגש. דרך טובה להתחיל לשנות את דפוסי החשיבה של הראש היא באמצעות מעגל ההרגל, שעליו דיברתי בסיקור על כוחו של ההרגל מאת צ'ארלס דוויג. בספר סוד העושר הפנימי ניסים מציג לנו בבהירות ובאסתטיות את הדרך להכיר את הרגש, איך להבין אותה יותר טוב, איך לדבר על הצד הרגיש של הראש ולהחזיר את האהבה הביתה. ממש כמו בסמל של האין והיינג, גם ברגש יש קצת ראש וגם בראש יש קצת רגש, וביחד הם משלימים אחד את השנייה. הספר עצמו כולל איורים מקסימים שצוירו מהאמצע, לא בהנדסיות המוחלטת של הראש ולא בצבעוניות הסוערת של הרגש. קשה לתאר את זה במילים, אז אני אראה לכם חלק. לבסוף ניסים ממליץ תמיד להזכיר לראש שיש לו אחות שהיא בדיוק בגילו אגב, שגם רוצה לגדול ולהתפתח.
גם אם זה אומר לתת לה להיפגע מדי פעם. הדבר הכי פוגע הוא לא לתת לרגש לצאת החוצה, הוא לא לתת לה להתבטא. ניסי מציע שכדי שיהיה איזון בין הראש לרגש, צריך להגיד לראש שהחיים יפים, הכל בסדר, מותר ליהנות. אמרה שקשה להחזיק בה במדינה שלנו, אבל האמת היא שרק כשיש שלום בפנים, יכול להיות שלום בחוץ. וכשיש שלום בפנים, האמצע יכול לשבת בהקשב ולגלות את עצמו. לצפות במחשבות שלו, לצפות ברגשות שלו, לחוש את החיים, לחיות ברגע ולהגיע לאושר הפנימי. להעריך את הדרך, כי זה כל מה שיש לנו. לסיכום, הספר מקבל אצלי 5 כוכבים מתוך 5, ואני שוב מודה לך ערן שלא הפסקת להמליץ לי עליו. במקום ללכת סחור במשך שנים, אפשר לחסוך הכל, לשפר מאוד את איכות החיים ואת ההבנה העצמית בעזרת סוד האושר הפנימי. תודה רבה שצפיתם, יש בפירוט עוד המון קישורים בנושא. אני מאוד ממליץ לכם לקרוא את הספר ולהקשיב להרצאות של ניסי ממון. אפשר ללמוד המון רק מלהקשיב לו. מה שיפה כאן שזה לא איזושהי דת או כת, לא צריך להתפלל או לעשות מצוות, ומצד שני זה לא מונע תפילה ואמונה. ולסיום, אני מאחל שיהיה לכם שבוע מקסים ומלא באושר פנימי. להתראות בסיקורים הבאים.